וברכה, ציבור יקר, אנחנו נמצאים כאן בציון של הרב הדיין המצוין, רבי דוד סבח, זכר צדיק וקדוש לברכה, בן הגאון רבי אברהם סבח. הרב היה מהדיינים בעיר רבת, תראו שוט, שושנים לדוד, איזה עומק, איזה עירה, כאן הרב קבור בחלקת הר המנוחות, חלקת הרבנים המערבים, תראו מה כתוב בציונו של הרב, הרב הגאון, הרב הדומה למלאך, מר כשישה, רבי דוד סבח, זכר צדיק לברכה, מחבר ספר שושנים את דוד ועוד, והרב נפטר בחי שבט תשט"ז. אני חייב לומר שנינו של הרב, הרב סבח מרחסים, היינו ביחד באוניברסיטה גבעת רם, מצאנו כתבי יד של הרב על הש"ס, יש לו עוד הרבה תשובות בכתב יד, בעזרת השם הכל יצא במהרה לאור העולם, זכר צדיק וקדוש לברכה.